Sully viqueix la cumbre d'Evanish Morning. Ata xigaon xer xaon. מכוון עם האצבע, ואז שחרר את המכה בזמן. יאללה, עוד אחד. כדור אחרון. מכוון את לייזר אתה, תאמין לי. מפתח, יו, איפה הוא עכשיו? אני קונה מחזיק מפתחות. אין ברירה, חייב למהר. הדופק שלי על 200. אני מעוניינת להרגיש את הטלפל לחיים. לרחף ולראות. אלו החיים הטובים. אסטה לביסטה, מתוקים. הייתי מעולה כרגלי. היה לה עוד משחק, לא לקפוא על השמרים. אני אש בקרח, אש, אש. הפעם אני אשמור על שקט. לא עוד פעם. יכול לברוח, אבל אתה בקושי יכול להתחבא. תראו, יש לי כוכב משלי. אני רואה כוכבים. בוא'נה, כמה גבוה ג'וק צריך לקפוץ במשחק הזה. מה המעבריך הזה עושה בחלל? מוזר. כל קפיצה, כל מסתובב. שיחוק חלל. אל תיתנו לאף אחד להפריע לי. מדיטציה בחלל. מי הגאון שחשב על זה? קפיצה בלי כוח משיכה? מגניב.
בדיוק על חלל. שקט לי פה יותר מדי. חיכיתי לך. שאני מוותר לו. שלא נתפצה לי מהסחרים באותם. הולה, לאיפה הלך? תודה, הגיע הזמן שעוד הפעם נשים לזה סוף. שקט לי פה יותר מדי. חיכיתי לך. שקט לי פה יותר מדי. חיכיתי לך. שאני מוותר לו. תודה, אי אפשר לוותר לך. קח כדור לראש, תודה. זה שלא נתפצע לי מהסלעים, תודה. לאיפה הלך? תודה, הגיע הזמן שעוד הפעם נשים לזה סוף. יותר מדי. תודה, חיכיתי לך. טוב, אני אהבת פה. אין מצב שאני מוותר לו. זה שלא נתפצע לי מהסלעים, תודה. קח כדור לראש, תודה. מקווה שסוף סוף נתת את הרגע. שקט לי פה יותר מדי. תודה, חיכיתי לך. שקט לי פה יותר מדי. תודה, חיכיתי לך.
מדי. שאני מוותר לו. כדור לראש, נותן. מקווה שסוף סוף למדת את המטר.